ביטון, יש שם מגיעת יד, הכדור נבעט, ועכשיו דור פרץ. יש שם ארבעה שחקנים בצהוב, נסה למצוא אולי את רביבו שמגיע. עוד קרן של קניקובסקי, הנגיחה נבלמת. הציל שער בטוח. ועכשיו ביטון עם הפנים אל השער, משאיר את זה לקניקובסקי שמניף את רגל שמאל של קיוף. זה חוזר לדוידה, עוד הגבעה, ודור פרץ.